היום יום חמישי, בנובמבר, אין זמן להסברים. בסרטון הזה אני הולך לתת לכם תשובה ברורה אחת. אתמול בלילה, אחרי סגירת השוק, התפרסמה ידיעה מטורפת, חדשות חיוביות שיכולות להרעיד את הבורסה. מניית סוס שחור במחיר נמוך נכנסה לפוקוס, והמומחים הגדולים כבר מתמקמים עליה. לפי כל הסימנים, הזרימה של ההון הולכת להיות פסיכית, וכנראה שמדובר במועמדת הברורה למניית הדרקון החזקה ביותר של נובמבר. אם לא הייתי אומר את זה עכשיו, רובכם אפילו לא הייתם שומעים עליה. אז הנה מה שאתם צריכים לעשות. תנו לייק לסרטון הזה, אני מבטיח שלא תצטערו. אחר כך תלחצו על הקוב, זה בחינם, ותשלחו לי מהעמוד האישי שלי את המספר 11. אני אשלח לכם בחינם את שם המניה הזו שתעמוד לזינוק, יחד עם הדוח המלא שלי. לא משנה אם אתם רוצים לבדוק, להשוות או פשוט ללמוד, תראו את הגרף שלה, את הצמיחה ברווחים, את תנועת הכסף, את עוצמת הריבאונד. כשתבינו איך זה עובד, כבר לא תצטרכו להסתמך על אחרים. תוכלו לבחור בעצמכם לכיוון למטרה, ולתפוס רווחים של פי 5, פי 10, זה לא חלום. אז אם אתם רוצים להצטרף, או רק לבדוק אם אני צודק, שלחו לי 11 מהעמוד שלי, ואני מיד אשלח לכם את קוד המניה והדוח בחינם. גם אם אתם לא משקיעים, המידע הזה יעזור לכם להבין איך באמת עובד שוק ההון.